אני ראיתי 24,000 כנגד תלמידי רבי עקיבא. 24,000 בחורים שנהרגו בקידוש השם מקום המדינה עד היום. שזה כולל את כל אלה שנפצעו ונהרגו, שמתו, בקיצור 24,000. ועלינו להבין, אני הייתי בזמן קום המדינה. אני זוכר את זה כמו אתמול, שהיינו בזמן קום המדינה ולא היה לנו מה לאכול. עד כדי כך שהיו אנשים ממש במצב גרוע, היו הולכים עשבי השדה, הולכים לשדות ואוספים שם את הירקות, את העשבים הראויים לאדם, קראו לזה, אני זוכר, חובזה. אני זוכר את זה עד היום. ואת העשבים האלה היו לוקחים, והיו קצת מחממים בזה מים, מבשלים ואוכלים, שלא נדע. היה ממש ממש קיצור חמור. והיינו הולכים עם פנקס, והולכים למוכר הבשר והעופות, ואתם כמה במשפחה, כתוב לנו פה, היה מוריד את זה ונותן חתיכת בשר לפי המידה. למשל, כל ילד יש לו 100 גרם, למשל. אם אתם במקרה, בשבוע, נותן לנו 100 גרם, 150 גרם, אם אתם 5 אנשים, כך וכך. אחר כך הולכים לסוכר אותו דבר, אותו דבר שמן. והיום ישראל מוציאה לכל העולם, תראו איזה שינוי. תדעו לכם, מדינת ישראל היה נס גדול שאי אפשר לתאר. בשעה שבן גוריון, יש לי תמונה איתו, הראיתי לכם פעם. בשעה שבן גוריון רצה להכריז על מדינת ישראל, שהוא רצה להכריז, אנשים מומחים, ביניהם היו גנרלים מאמריקה, קראו לו מרקוס. היה גנרל גדול, בא לעזור ליהודים, היה יהודי, אמר, אני ראיתי את כל הזוועה שהייתה בשואה, שהורגים אותנו. לכן אני באתי לארץ ישראל, הוא היה גנרל אמריקאי. והוא אמר לבן גוריון, אני חושב שלא כדאי להכריז עכשיו, תחכה. המצב מאוד גרוע, אין לנו צבא, אין לנו אנשים, אין לנו אוכל, איך נעשה? והיה 100 מיליון. ומה הוא אמר לו? לא, אני מכריז. ובאמת הוא הכריז על מדינת ישראל. והיה ביום שישי, וכולם מיהרו. ואפילו הרשעים, תגידו ביחד, רשעים כעם נגרש, השקט לא יכולו. באו לכתוב, אז אמר אחד הרבנים, תזכירו בעזרת השם, אנחנו יהודים. אמרו לא, אנחנו לא מאמינים בחס ושלום. גרינבום היה מפם, מכל הרשעים הגדולים בארץ. אז אמר לו, טוב, מה לא, איך זה כותבים מגילת העצמאות בלא שום שם השם? היה רב אחד, קראו פישמן, אמר, אני אתן לכם עצה. שיהיה שקט, לא לעשות מחלוקת. תכתבו צור ישראל וגואלו. אתה הרשע, גרינבו, מה זה צור? בשבילך זה צבא, לא? אבל אנחנו מבינים צור ישראל, צור ישראל קומה בעזרת ישראל. צור, הכוונה חזק, לא? מה זה צור? אבן חזקה. מלים בצור, מה זה מלים בצור? אבן חזקה, אם משחיזים אותה, עושים ברית מילה. בין בצור, בין בזכוכית, כנראה בגמרא, מותר לשחוק. חולין. בין בצור, מה זה צור? אבן חזקה. זאת אומרת, אתם מבינים שזה צבא, אנחנו נבין שזה השם. זו המילה היחידה שכתוב במגילת העצמאות. יש לכם אותה? הייתה, עכשיו תשמעו חידוש גדול. הייתה מראשי מפם, הרשעים הכי גדולים בארץ, קראו להם מפם. לא מאמינים להשם ולא תורתו. אחד מהכי גדולים שם, מי הייתה? נכדה של רב שמעון שקופ. רב שמעון שקופ היה גדול הדור. למשל היום גדול הדור, רב חיים קניאבסקי, כולם אומרים. בזמנו החזון איש, נכון? הספרד הרב עובדיה, נכון? בזמנו באירופה, גדול הדור היה עכשיו רב שמעון שקופ. כל העולם, ראש ישיבה חשוב, בגרונדה היה, ישיבה הכי חשוב. והוא, הייתה לו בת שמתה, שהייתה צעירה, בת 20 וכמה, והשאירה בת. מי גידל את הבת הזאת? הוא גידל אותה. עכשיו, שהיא גדלה, בת 20, לא שמעה בקולו, נסעה לארץ. הוא רצה שתהיה בליטה, עם התורה. אמרה לו, אני רוצה להיות עם השומר הצעיר. כאב לו. גדול הדור, שזה בת שלו, זה לא נכדה, הוא גידל אותה. הלכה שם ונהייתה עם שומר הצעיר, ושמו אותה מחברת הכנסת של מפם, פייגה קראו לה. תקראו את הסיפור הזה שאני אומר לכם. בשמעון שקופ, תקרא את זה. אבל מה הוא כתב? זה צריכים ללמוד ממנו מוסר גדול. מה הוא כתב לה? כתב מכתב יפה. מכתב יפה, שתקימי בית לישראל,
בעלך קוראים לו שלמה, שיהיה לכם שלום, יש את המכתב ממנו. יש את המכתב, קראנו פעם, אולי נמצא את זה. זה ככה, צריכים ללמוד ממנו, לא לדחות אף יהודי. תגידו, לא ידח ממנו, נדח. כל יהודי באשר הוא יהודי, אפילו שנעשה רשע הכי גמור, כמו הנכדה של הגאון שמעון שקופ, גם כן קירב אותה, וכתב לה מכתב יפה, מכתב מאוד יפה. על כל פנים, תדעו לכם רבותיי, המדינה הזאת שלא היה בה מה לאכול, היום יכולה לפרנס את חצי העולם. כל התמרים שבאים מישראל, וכל התפוזים שבאים מישראל, וכל הירקות שבאים מישראל, הכל, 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 יש סך הכל, בישראל היה באותו זמן 800 אלפים. היום, ברוך השם, יש 6.5 מיליון יהודים. חוץ מזה יש גם גויים. ביהודים וגויים יש קרוב ל9 מיליון. 9 מיליון אנשים גרים שם, וברוך השם, המדינה שלנו, יש דברים רעים, אפשר להגיד שלא, אבל איפה יש הכי הרבה תורה? בארץ. איפה הספרים הכי חשובים? איפה מדפיסים את כל הספרים החשובים האלה? בארץ. בישיבות בארץ. איפה יש היום הכי הרבה שומרי שבת? בארץ. הנה, פה מצאתי את המכתב שהיו שומרים. תראו את המכתב שכותב למפמניקית. גדול הדור, כותב לאישה מרשעת הגדולה בישראל. הוא מברך את נכדתו לנישואיהם של שלמה אילן. הנה לי גם אני למלא חפץ לב ולב כל אוהבכם, להגיש עליכם ברכת אב זקן, אברך אתכם מקרב הלב שתהיה אגודתכם שלמה, וכשמו שלמה, כנשפיע העליון על שלמה ופגש, שיהיו שלמים, בריאים, קיימים, גופה מרוחם, לבנות בית בקרם השם צבאות, לברכה ולפרחה ולדיפרת, ודור ישרים מהם יבורך, כאשר נחלתי פגה, תחיה ותביא לי מנחת ביקורים מארץ הקדושה לשמחתי בנישואיה, כן אזכה בחיי עוד, לסמוך בנישואי יתר נכדיי, ולראותם מוצלחים בחייהם, בנושאי דגל הידות ברוח ישראל סבא, כעתירת אוהבכם מברכם מברכה משולשת, שמעון יהודה, הכל נשקור. נתן מוסר בעדינות, ראיתם את המוסר, בעדינות נתן המוסר, ובירך אותה. כי היום בישראל יש זורקים את הילדים מהבית, אם הבית לא דתי, זורקים אותו. אומרים להם, למה אתה עושה את זה? שלא יקלקל לי את הילדים. להפך, צריך לקרב אותם, לקרב אותם, לקרב אותם. טוב, נחזור עכשיו לענייננו. מדינת ישראל זו מדינה שחיה בניסים. תדעו לך, מי שלא מאמין שזה בנס, הוא אפיקורוס. אני בעיניי ראיתי שזה נס, ראיתי. כמה עם קטן, לא היה גם נשק, לא היה רובים. אני זוכר שהייתי ילד, היה חייל אחד בא עם רובה צ'כי. צ'כיה הייתה מדינה רוסית שהסכימה לתת לאנשים רובים. והרובים האלה כשהיית יורה, היית חוזר אחורה. היה כל כך העדף חזק שהיה מקבל מכה בכתף. לא כולם יעדו ארץ, מלמדים אותם איך נראו. לא היה כלום. וברוך השם, ברוך השם, בתוך זמן קצר, ישראל היום, אפילו המדינות ערב כבר הבינו שאי אפשר להשמיד אותם. לכן עשו שלום איתם. מה אתם, למה הם עשו שלום, כל המדינות האלה? היו נגדנו. הם ראו שאין טעם בזה, סתם שנאה, כבר זה מציאות. ישראל יש בה 6.5 מיליון יהודים, ויש גם ערבים, זו מדינה חזקה, מדינה עם הרבה כוח כלכלי, עם הרבה כוח מדיני, ונהיה איתם ביחד, הבנתם? זה היום המדינה שלנו, ברוך השם, אחד המדינות הגדולות, והדוגמה לכל העולם, איך שהתהפך ממדינה שלא היה בה מה לאכול, ברוך השם, ממדינה שנותנת לכל העולם אוכל. מדינה שלא היה לה כלום בכסף. כמה אתה חושב היה כסף במדינה? כלום. לא היה כסף, ואני זוכר כילד, אני אספר לכם, גם לא היה להם מטבעות, מה היו עושים? מדפיסים ניירות, זה היה כסף. חתיכת נייר, מדפיסים עליו, היו נותנים לי 10 אגורות, פרוטות, כלום לא היה שווה. הנייר, אחרי כמה ימים מחליפים את זה, מורידים את הערך שלו, לא היה, לא היה. והיום ברוך השם, הכסף הישראלי הוא מהחזקים בעולם, לא יודע אם אתם יודעים את זה. בין הכספים הכי חזקים בעולם, יש כמובן מדינות ערב, סעודיה וזה וזה, אבל בין 10 מדינות או 15 מדינות שהכסף שלהם הוא חזק, זה ישראל, יותר מהדולר. אני זוכר, היה דולר 5 אגורו, 5 שקל לדולר. אני זוכר את זה, לפני אולי לפני 10 שנים, משהו כזה. הבנק הגרמני, דויטשה בנק, אומרים שהשקל הישראלי הוא
מטבע השני והכוח של דבר העולם. שני? כן. כן. אני זוכר, היה חמש, בכל העולם נהיה יותר גרוע, יותר גרוע. למשל ברוסיה, הייתי ברוסיה, היינו עם 30 רובל לדולר. פעם אחר נסעתי שם 60. 60, מדינה כזאת גדולה, נהיה אפס לגבי דולר. בישראל להפך, היה 5 שקלים לדולר, היום כמה זה? 3.2. זה מראה לך שהמדינה הפכה ממדינה ענייה למדינה, שאמור נלמד גם קצת את הספר המוסר של הרב. כן.